שלום לכם. לכל פוליטיקאי יש צוות יועצים קרוב שעליו הוא סומך ושאיתו הוא מתייעץ. הצוות הזה נקרא צוללת. השבוע אנחנו נהיה צוללת שמי שהבטיח לעשות למחירי הדיור את מה שעשה למחירי הסלולר. אלא שבינתיים מי שצולל כאן הוא מעמדו של שר האוצר משה כחלון. שלום לצבי זרחיה, שלום לטל אשכנזי, שלום דנה סונברג ממערי ושלום שרון אמן. השבוע אנחנו נהיה צוללת של מי שהצטייר כמלך הבא של הימין, ועכשיו הוא בקושי מצליח לעשות סדר בממלכה שלו. מנהיג כולנו, משה כחלון. בסוף השבוע קרא לי אל השר כחלון לחיפה. הולך לנו קשה, אנחנו לבד מול כל העולם. ובדרך הזאת הוא אומר, לא בטוח שיש לנו עתיד. אנחנו חייבים למקד את המאבק שלנו. אמרתי לו שלפי דעתי הוא צודק, וגם הוא יתעורר בזמן, ואני חוזר אליכם ואומר, יש צ'אנס למשה כחלון אחרי ההתחלה הצולעת שלו? כן, אם הוא יתעקש עכשיו על קיצוץ בהסכמים הקואליציונים, לפחות מחצית, כי בנימין נתניהו חילק את הכסף, מי שצריך לבצע את הקיצוצים או את הגזרות זה משה כחלון. אם הוא לא יתעקש עכשיו, הוא יהיה סחיט במהלך הדיונים לעבוד התקציב בכנסת. יש לנו דרך להרים את משה כחלון מהרצפה? כן, תראה, לפני העניינים הכלכליים, כחלון צריך לשנות אסטרטגיה תקשורתית ומהר. הבן אדם נמצא בסגירות תקשורתית, הציבור לא יודע מה התוכניות, אנחנו רק מקבלים אינפורמציה מהודעות לתקשורת, הוא חייב לשנות אסטרטגיה ומהר. דנה. משה כחלון חייב להרחיב את הנושאים שעליהם הוא מדבר, לא יכול להיות שאומנם הוא שר אוצר, אבל הוא מתעסק רק בנושאים קטנים, הוא נתקע בפינה הזאת של הדיור, והוא חייב להתחיל לדבר גם בשפה המדינית, ומעבר לכך לנער את הרשימה שלו, להראות פעילות ולצאת לדרך. יש הרבה עבודה, טל? יש הרבה עבודה. תראה, כחלון הוא על זמן שאול. זה צריך להיות לו כל הזמן לסדר. בין אם הממשלה הזאת תחזיק עד סוף 15, בין תחזיק קצת פחות, קצת יותר. בסופו דבר חייב עם הזמן שאול, והוא צריך להספיק כמה שיותר, הוא מבין את זה. מסכים עם עמיתי, צריך לצאת יותר לתקשורת, צריך להתבטא יותר לתחק, ויש לו את שי באבד, יש לו כושר ביטוי בלתי רגיל, יכול לשלוח אותו, הכל בסדר, אבל בעניין הזה הוא חייב להראות הישגים, ואפילו שלונסקי ליפול שדוד על חרבו, גם אם לא יצליח במאבק, עצם זה שיאבק על משהו, זה כבר יעשה לו טוב. בואו נראה, אני חושב שכחלון מבין דבר אחד, שהוא יקום ויפול לנושא הדיור, שם הוא ממקד את הדברים, אחרי זה נראה אם הוא צודק או לא. בבקשה. בתל אביב, חיפה, ירושלים, באזורי ביקוש. יושבים משרדים, כל הקומות הראשונות משרדים, הקומות השניות משרדים. איפה יגורו הצעירים? איפה יגורו הצעירים? במשרדים? בבנייני משרדים? כל דירה שנייה הופכת למשרד. שיצאו החוצה, שילכו, יזכרו, ב-8,000, ב-10,000 שקלים. אנחנו רוצים לפתור את משבר הדיור הבא בדיבורים? בסיסמאות? במה אנחנו רוצים לפתור משבר? צריכים להיות אמיצים ולעשות צעדים. כן, אני מוכן להיפטר מהתואר של המאמי הלאומי. אין שום בעיה, אבל אנחנו נפתור את הבעיה הזאת. לפי סקר פאנל זה המאמי הלאומי בצרות, שאלנו איזה ציון אתם נותנים לשר האוצר משה כחלון? טוב 23, בינוני 44, גרוע 18, לא יודעים 15. ושאלה נוספת שאלנו, האם לאור התנהלותו הפוליטית של כחלון, האם הוא מתאים להיות ראש ממשלה? רק התחלת הדרך, כן 16%, לא 74%. דנה, מה הצעד הראשון שאת באה ואומרת למשה כחלון והצוות שלו שהוא צריך לעשות ברמה של ימים קרובים, שבועות קרובים? הוא חייב להתחיל למצב את עצמו כמנהיג. הוא חייב להסתכל קדימה לא רק על התקופה הקרובה, על התקציב, אמנם הוא שר רוצה, אבל שיצא מהפינה הזאת של הדיור, זו פינה לא טובה לו. הוא חייב להתחיל לדבר על עוד נושאים, הוא חייב לתת את דעתו על המסע ומתן המדיני, על מה שקורה באיראן. לא יכול להיות שהוא עסוק אך ורק בפינה הקטנה הזאת של הדיור, פינה שתכשיל אותו ככל הנראה. זרחיה, אגב, אני חושב הפוך מדנה. אני חושב שמשה כחלון הוא מנהיג מפלגה חברתית. הוא הודיע שהוא לא מתכוון להתמודד על ראשות הממשלה. אני אומר ההפך ממה שדנה אומרת. הוא צריך להתמקד בנושאים שלו, כי הוא צריך להביא את הקבלות. אם הוא לא הביא את הקבלות בדיור וגם ביוקר המחיה ובבנקים, אז הוא בעצם ייקשל. ואני חושב שלזכותו יאמר, קודם כל הוא רק חודשיים מכהן בתפקיד הזה. שתיים, כל שבוע הוא מציג רפורמה, אם זה בדיור, בנדלן, במחיר למשתכן, ברפורמת הקונפלקט. צריך להמשיך בזה בכל שבוע להציג. יש לו שר שיקון אבל, לא שומעים אותו בכלל. שר השיקון שלו עוסק בדברים אחרים. סך הכל ידוע שמשה כחלון, הוא את כל נושא השיקון ייקח אליו, ולדעתי הוא צריך להמשיך כל שבוע בהצגת רפורמות, אם זה הסדרי חוב. אין ספק שהוא מנסה, אבל תסכים איתי שהנושאים האלה הם נושאים שהם מכשול.
הנושאים האלה הם נושאים שהם מכשול. אבל דנה, הוא נבחר כדי לפתור את הבעיות האלה, לא בגלל הנושא המדיני או הביטחוני. ולכן הוא צריך להתמקד בזה. הבעיה היא שגם בתוך הנושא הזה שהוא מתמקצע בו ומתנהג כמו יועץ חיצוני לממשלה לתקן דיור או בנקים, גם בנושא הזה, לצערי הרב, אין יותר מדי הצלחות כרגע. ראינו מה קרה רק השבוע שאמרו שלקחו 7 מיליארד שקלים משכנתאות בחודש יוני בגלל הסיפור של העלאת מס רכישה. הוא ממחזר תוכניות, גם מחיר למשתכן זה לא תוכנית חדשה. יש תוכניות שהוא יצא איתם בגאון ולא הצליח. מה כן לעשות? קודם כל להבין שהוא חייב להיות חדשני בדיור. כרגע זה לא נראה שהוא חדשני. מעבר לזה שהוא צריך להרחיב את העירייה, אני מסכימה עם דנה, חייב להרחיב את העירייה. אם הוא רוצה להתנהג לא רק כיועץ חיצוני לממשלה, אבל גם מעבר לזה הוא גם צריך להיות חדשני בדיור, וכרגע הוא לא עושה את זה. טל, יש תחושה של יותר מדי רפורמות. עוד רפורמה ועוד רפורמה ועוד רפורמה. זה שרפורמה ישנה זה עדיין לא אומר שהיא לא טובה, שרונה. אבל אני רוצה רגע להגיד משהו, תקשיבו. אני חושב שכחלון לדעתי, לעניות דעתי, לא צריך להרחיב את העירייה. הוא צריך להתמקד בדיור. גם עכשיו, הוא צריך להעביר, כמו אמרתי קודם על זמן שאול, ואני אפרט את זה, שלונסקי, תראה. הוא צריך אפילו למצוא רוב קוניונקטורלי, ליברמן, לפיד, להעביר דברים, להעביר. יכול להיות שגם את ראש הממשלה אליו. להעביר את התקציב, לשים אותו כמו שהוא רוצה. אני חושב שהוא כן צריך להתמקד דווקא בדברים. הוא דיבר על יוקר המחיה, הוא דיבר על בנקאות, הוא דיבר על דיור. לא מדיני, לא להרחיב יריעה. לא עכשיו, אחרי, תראו, מה אומר הסקר הזה? הסקר בעצם אומר, בינוני 44, טוב 23, גרוש 18. הציבור עוד לא החליט מה הוא חושב על כחלון. כחלון עדיין נהנה מקצת ימי חסד. הרבה סימפתיה. הוא חייב לתמור את זה עם הצ'קר פלג, עם דגל המנצח לפחות, במשהו אחד בשניים, כי זה בעצם יקבע את כל התנהלות, כל הקדנציה הזאת, ולכן הוא חייב להביא הישג, גם ברוב קוניונקטורלי שלא דקה. השאלה לא תומהר הוא צריך להביא, זה בדיוק העניין. הוא מתמקד בדיוק, הוא חייב להביא קבלות בינתיים. לא רק שזה לא הביא קבלות, זה עשה בדיוק ההפך. הוא חייב להציג חדשנות לדעתי. לעשות תוכנית מסודרת, שגם יבינו אותה וגם יביאו, תבין התוצאות, מה שנקרא. כן, אין ספק שיש לו, יש כלפיו אמפתיה. כולם זוכרים לו את חסד הנאורים של הסלולר, אבל עדי הסלולר ייקחו אותו עוד מרחק מסוים, מה שנקרא. והוא חייב, הוא חייב להיכנס לעוד נושאים, הוא חייב להראות שהוא גם יכול, אם לא יצליח לו בדיור, אז זהו, הוא נופל, נגמר ככה. יש בנקאות. בגלל זה אני אומרת שהאמפתיה שלו צריכה לבוא לידי ביטוי גם בעוד נושאים שחשובים לאזרח. אל תקחי אותו למדיני, אל תקחי אותו עכשיו למדיני. אני לא אומרת גם למדיני, אבל הציבור רוצה מנהיג, ומנהיג חברתי, אתה יודע, אוקיי, הוא עשה רפורמה בסלולר, אולי הוא יצליח בדיור, אבל אם הוא רוצה, אם הוא מכוון לבחירות הבאות, וגם הוא יודע שיש, הוא על זמן שאול, וגם הוא יודע שלא, הוא עוד לא יודע עד כמה זמן הממשלה הזאת תחזיק, ולכן הוא פועל מהר, והוא מנסה לעשות הכל מהר מהר, וזה לא בטוח. אולי הוא ראה מה שקרה ללפיד, שהתעסק בעניין המדיני, ולכן הוא יותר לאט, אבל לא בטוח על העניין המדיני. אני חושב שהוא כבר קיבל החלטה, אנחנו צריכים לומר לו אם זה נכון או לא, הוא הולך על הדיור בגדול. שאלה אם הוא הולך גם על התקציב. אני מיד חוזר אליך. אני רק רוצה להראות לכם את הקטע הבא שהיה בשבוע שעבר ברמלה. בואו תראו. תפנו את הדירות לזוגות הצעירים. שנתיים, שלוש, תשקיעו במקומות אחרים. מי אמר שאתם צריכים לזלול את כל מלאי הדיור של מדינת ישראל? ובונים, אי אפשר להגיד שלא בונים. ונבנה יותר, ונשחרר קרקעות, ונייצר היצעים. אבל צריכה להיות התחשבות. מה, כל אחד לעצמו? כל אחד מעניין אותו רק הוא עצמו? למרות שהאשמה מוטלת על ידי מר כחלון על המשקיעים, אותם אנשים הם לאו דווקא משקיעים, הם אנשים שעוזרים למשפחותיהם, לזוגות הצעירים, ולממשלה יש מה לעשות בנושא, היא יכולה לשחרר קרקעות באזורי הביקוש. בכל הכבוד, קריאתו של כחלון למשקיע הנדלן לא הייתה במקומה. אני חושב שלדכא השקעות, לגרום לציבור לא לרכוש דירות, זו לא הדרך לטפל במשבר הדיור. שוב סקרים שפאנז עשה עבורנו. האם אתה סבור שהימנעותו של כחלון מטיפול בגז, ותכף נטפל בזה, האם ההימנעות מהטיפול בגז מזיקה לו? כן 53%, לא 20%, לא יודעים 27%. האם אתם מאמינים שכחלון יצליח להוריד את מחירי הדיור? כן 30%, לא 61%. לפני שנגיע לגז, בין דיור בין דיור ובתקציב, איפה האנרגיה צריכה ללכת עכשיו?
תשמע, האנרגיה קודם כל צריכה ללכת להעביר את התקציב, כי הוא חייב לסגור את התקציב. אם התקציב לא מאושר עד 23 באוגוסט כאן בכנסת, אז הממשלה נופלת. והוא יודע שאם הוא יחרוג בתקציב, הוא ייתן תקציב עם גירעון גבוה מדי, זה יתנקם בו. אבל בד בבד הוא צריך לקדם את הדיור, ולפי הסקר הזה אנחנו רואים שהציבור לא מאמין לממשלה שהיא תוריד את מחירי הדיור. עצם זה שבעצם המשקיעים קנו דירות בחודש שעבר בסכום C, והמשכנתאות 7 מיליארד שקלים, זה לא רק משקיעים. מחירי הדיור זה הראש של כחלון. נכון. זה לא רק המשקיעים, זה לפי נתונים שמנהל הכנסות המדינה, הורים קנו דירות לילדים שלהם בתל אביב, כי הילדים עם רמות ההכנסה שלהם לא יכולים לקנות דירה בתל אביב. זאת אומרת, הציבור לא מאמין לממשלה, כולל זוגות צעירים שהמחירים ירדו, ולכן ההורים את החסכונות שלהם, את הפנסיות שלהם, בעצם משעבדים לטובת הילדים שלהם. זה הבעיה הראשונה שצריך להתמודד איתה. חוסר אמון בממשלה בהורדת מחירי הדיור. חוסר אמון וגם חוסר ודאות. שוק הדיור נמצא כל כך הרבה זמן בחוסר ודאות, וזה שיש לנו שר אוצר חדש שהבטיח להתמקד בדיור. אני רוצה לקחת אותך למקום אחר ברשותך. העניין של הגז. כן. שאני חושב שגם בסביבה של כחלון וגם כחלון מבין שהייתה שם בעיה. הוא צריך לחזור בו, הוא צריך להישאר בעמדה שלו. אני חושבת שהוא נמצא בנקודת החזור, אבל צריך להבין, כחלון אני מניחה, אתה יודע, הוא גם היה קצת בחוץ ויש לו חברים, קובי מימון וכל מיני, יש לו חברים קבלנים, אז מה, לא תטפל במחירי הדיור? כלומר, אז מה, אם יש לך חבר בשם קובי מימון? האם אנחנו ממליצים לו עכשיו לחזור בו מההימנעות שלו, או ש... אמרת, תישאר עם זה. קודם כל, אני חושבת שהוא צריך לחזור בו, אבל לדעתי הוא נמצא בנקודת על חזור, שבה הוא לא יכול להתחרט, כמעט שהוא כבר נתן אמירה וכבר העביר את ההתחייבויות שלו לראש הממשלה, כדי שהוא ידון בנושא. אבל יש כאן איזשהו משבר אמון בקרב הציבור, כי הציבור אומר, לא יכול להיות ששר אוצר מחליט להדיר את עצמו, גם מהנושא המדיני וגם מנושא הגז, שהוא נושא כלכלי. הוא מחכה לחוות דעת, בוא נאמר להגנתו של כחלון, הוא מחכה לחוות דעת, לדעתי, של היועץ המשפטי. יש חוות דעת של יואל בריס, היועץ המשפטי של משרד האוצר, שבעצם מייעצת לו לא להתערב בנושא הזה. חברים, אני סיכרתי את משה כחלון בעניין הגז ב-2011, שזה היה שישינסקי, גם בממשלה וגם בכנסת. הוא לא השתתף בהצבעות, הוא לא השתתף בדיונים, הוא אסור לו לחזור ולהתעסק עם העניין הזה. כי אם הוא יעסוק בעניין הזה, כל החלטה שהוא לא יקבל, יאשים אותו שהוא מאשר את זה במים, החבר שלו שהוא העיד לטובתו בבית משפט רק לאחרונה. הוא היה צריך להגיד את זה בטרם, הוא נבחר, הוא אמר, היה צריך ולא אמר, אבל עכשיו אסור לו לחזור ולהתעסק. לטפל בזה, כי הציבור מאוד יחס עליו. בדבר אחר, בעניין הזה של הגז, הוא פחות או יותר ויתר, הוא לא יכול לחזור בו, את אומרת. הוא לא יכול לחזור בו, הוא חייב להמשיך במגמה הזאת, ולכוון את הדיון, לנסות לכוון את זה ממקומות אחרים. אבל אני חושבת שמשה כחלון גם צריך קצת לנער את הרשימה שלו, נגענו בזה קצת קודם. אני חושבת שהרשימה שלו עושה לו נזק, בין אם ניקח את מקרה מייקל אורן עם הספר שהוא פרסם על אובמה. זאת אומרת שיש לו בעיות גם בבית. יש לו בעיות בבית, הוא חייב להראות קצת יותר פעילות, קצת יותר אנרגיה מבחינת הרשימה שלו. לא יכול להיות שהוא נושא אותם על גבו, במקום שהנטל יתחלק שם בין כולם. לא רק זה, הוא מתנער מהם, ממייקל אורן. נגענו באמת בכמה דברים. אולי תתחיל רק בעניין של הגז, כי יש דרך חזרה. לא, די, לחזור ולחזור חזרה, וזהו, הוא לא חוזר בו, זהו. לא, לא, די, החליט וזהו, נשאר בזה. אני רוצה להגיד משהו על ההתנהלות התקשורתית. נתתם קודם, כן, כן, שרונה גם הזכירה את זה קודם, על הדבר הזה. הקריאה שלו למשקיעים, להתחשב, מה כל אחד לעצמו, זה כמו לימור לבנת של האדם המרכז, מה אנחנו פה בשביל ג'וג? כלומר, זה מין שאלה רטורית, זה פתטי, שר אוצר, אוי ובוי לו להתבטא ככה. שר אוצר צריך לעשות מעשים שיגרמו לאנשים באמת לא לעשות את ה-7 מיליארד שקלים משכנתאות בחודש יוני, שזה דבר שהוא פנטסטי. אני רוצה להגיד על עוד דבר, משהו על כלכלה. תראו, כלכלה בסוף, הרי העלו את המס רכישה, זה עוד 50,000 שקל לדירה של 2 מיליון. זה לא מה שישבור משקיע שרוצה לקנות דירה של 2 מיליון. אבל שאין לו אלטרנטיבה לכסף. לא, אבל כלכלה זה פסיכולוגיה. והטלטלת הזאת, השבשבת הזאת, הסינוס הזה, המניה דיפרסיה של עולם הנדלן, עולים, יורדים, עוצרים, ממשיכים. לא, אז כלכלה צריכה, כלכלה זה פסיכולוגיה. וגם צביקה יסכים איתי בעניין הזה, וצריך רוגע. צריך מתינות, צריך לדעת שההגה הוא במסלול. לא משנה, גם במסלול פחות טוב ממה שחשבת, עדיין הוא צריך להיות יציב. וכלכלון צריך, הכלכלון צריך לשדר יציבות למשק, הוא צריך לשדר פחות ידיים, פחות ידיים יציבות,
רפורמות, אם הוא עושה רפורמה, שילך איתה עד הסוף, אבל לשדר יציבות, כי זה פסיכולוגיה. לפני שאנחנו עוברים לבעיות בקואליציה, מילה על העניין ההתנהלות התקשורתית, כי ראינו פה הופעה לא טובה שלו, בעניין של מה כן הוא צריך לעשות? קודם כל, אנחנו צריכים לברך על זה שאנחנו בכלל רואים אותו בתקשורת, כיוון שהחל מהיום שכוננה הכנסת, למעשה לא ראינו פעם אחת ישיבת סיעה של סיעת כולנו, ואנחנו לא מכירים שום התנהלות תקשורתית, למעט ההודעות לתקשורת שיוצאות. צריך להתראיין, צריך לצאת לציבור, כי הוא צריך להבין שבאמצעות התקשורת, ככה הציבור יכיר אותו, ואולי הסקרים יהיו טובים יותר. אני מציע שאתה תסתובב בתקוטט בתקשורת ותעזור לו לדבר בתחומים שהוא אחראי עליהם ואתה מתמצא בהם. אני רק רוצה להראות לכם את הבעיות שיש לו גם בתוך העשייה וגם בעברת התקציב עם החברים מהקואליציה. רק ההסכם הקואליציוני של יהדות התורה לבד הוא 4.5 מיליארד שקל. זה כסף שבו כחלון יכול לעשות מהפכה בחינוך או בבריאות. להגיד שמראש יביאו, יסנדלו שר אוצר חדש עם תקציב שגם ככה הוא, יש בו אילוצים לא פשוטים, ויסנדלו אותו מראש עם מיליארדים של התחייבויות מראש, נראה לי בעייתי. אבל אם וכאשר משה כחלון יהיה שר אוצר, לא יכול להיות שמראש הוא יקבל נדוניה שאומרת מיליארדים של התחייבויות שלא היה לו סיי בכלל. הבטחנו כמה דגלים בנושא של קצבות הילדים, בנושא של מע"מ אפס המוצרי יסוד, שכר מינימום ושל דיור ציבורי. יש הסכמים, כל הקואליציה מובנית כמו כל קואליציה על הסכמים, זה המצע של זו. אני מקווה שאף אחד לא חושב לקחת את המצע הזה ולשמוט ולהוריד אותו מתחת ההסכם הזה. דנה, דיברנו על בעיות בתוך העשייה שלו. עכשיו, האם הוא צריך להסתכל לכיוון סיעות אחרות, יש עתיד או לא, או להמשיך ללכת לבד? לא, אין ספק שהוא חייב להמשיך לבד, הוא יתווה כאן דרך. שוב, העניין היחידי הוא יכול עדיין לחשוב האם לפזול חזרה אל תוך הליכוד, כן או לא, אבל זה מוקדם מדי, אנחנו עדיין לא בשלב הזה. הוא צריך להמשיך וליצור את ה-DNA של המפלגה שלו, להראות מה קורה שם, מה חבורת האנשים הזאת עושה, להטוות להם דרך לגלות יותר מנהיגות, ושוב, לקחת את הנושאים החברתיים, צעד אחד קדימה, והלב שלו במקום הנכון, זה בטוח. אני רק רוצה, לפני שאנחנו ממשיכים, סקר נוסף, שאלנו שאלה למצביעי כחלון, מה כחלון צריך לעשות לקראת הבחירות הבאות? לרוץ עם לפיד וליברמן, 19%, להמשיך לבדו, 31%, לרוץ עם הליכוד, 19%, לא יודעים, 31%. מילה על העניין הזה, צבי זרחיה, ואחר כך על הקרב הגדול, כמה, מה שנקרא, להתאבד על התקציב, ולריב, או ברמה מקביליסטית לומר, אני אבטר קצת על התקציב, אני אקח את הקולות שלהם לעניין של הדיור. זאת אומרת, קודם כל, משה כחלון צריך להמשיך וללכת לבד, לא עם אף מפלגה. אני רוצה לספר לכם שלפני כחודש הוא ישב עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, שניסה להפציר בו להתאחד עם הליכוד, ונתניהו אמר לו, לפי סקר שיש לנו, הליכוד וכולנו 45 מנדטים, לעומת 40 מנדטים היום. אז אמרתי לו שלא צריך להתבשם מהסקרים, וגם אמר את זה בעבר שמעון פרס, הנשיא לשעבר, הוא צריך להמשיך וללכת לבד. עניין התקציב, להתאבד על התקציב. הוא חייב להתאבד על התקציב, הוא חייב להוביל את התקציב, לגלות נחישות, אחריות, מנהיגות, כי שר אוצר שלו, שנכנע בתקציב יותר מדי, יהיה סחיט לכל אורך הקדנציה. במיוחד עם קואליציה של 61 חברי כנסת. בכל זאת, כשהוא צריך לאזן בין תקציב ובין דיור, והוא אומר דיור, איפה היית אומר לו ללחוץ, או כמו שזרחיה אומר, בשניהם? שלונסקי, מה זה תקציב? תקציב זה התוכנית הכלכלית של מדינת ישראל, או סדר עדיפויות של הממשלה, שהיא מציגה אותו לאזרחים. גם הדיור צריך לבוא לידי ביטוי בחוק התקציב, בין אם בהסדרים... הציבור בדיור מבין, בתקציב מיליארד פה, מיליארד ש... הוא לא מרוויח נקודות על זה. בסוף המדיניות שהוא רוצה להתוות בדיור, צריכה לבוא בתקציב. התרגלנו מהקדנציה הקודמת שצריך רפורמה פה, ומעם אפס, ומחיר למשתכן, וכל הדברים האלה. אז אני אומר, בסוף הוא יודע לעשות את הדברים הנכונים. אין שום ספק שברגע שהוא יקשה על אנשים לקנות להשקעה, והוא עשה את זה. עכשיו, דרך אגב, כל הסוסים, אולי רוב הסוסים ברחו מהאורווה, סגרו את השערים, נשארו אולי קצת סוסים, קבלנים יבנו, ובסוף הדבר הזה יצליח להתאזן. לאזן את זה לגמרי, לא יצליחו, יעשו קצת, וזה גם טוב. אבל אני חושב שבסופו של דבר, הסיפור של כחלון עם התקציב, הוא צריך, כמו שאמרתי קודם, לנסות להעביר את התקציב בשיניים, וגם אם הוא לא יצליח, עדיין יצא לו טוב תקשורת, הוא צריך להראות שהוא נלחם, הוא צריך להראות ממש... זאת אומרת, זאת עוד זירה. צריך
כולל לתת לליברמן, הרי תראו, ביבי בסוף לא תמיד בטוח שרוצה לפרגן לו. כלומר, ביבי משחק פה משחק כפול, מצד אחד הוא רוצה, החלטת הממשלה, מצד שני הוא לא רוצה לפרגן לו. ליברמן אמר, אני אופוזיציה עניינית. זאת אומרת, לפנות לליברמן לעזרה? כן, עניינית, אני מאמין לו בעניין הזה. אני לא מסכימה, הוא חייב להמשיך להתמקד בדיור, כמו שאמרת, מתקציב הוא לא מרוויח נקודות בציבור. צריך רק לומר שמבחינת הדיור הוא חייב לא רק לעבוד על התוכניות ולפרוט אותם סעיפים, להוציא הודעות לתקשורת, אלא להתראיין. הוא לא מתראיין, ראינו אותו במליאה לפני כחודש וחצי, איפה הוא מאז, אנחנו לא שמענו אותו, הוא אפילו לא השיב על חוק דחיית התקציב, שזה אמור להיות השבה של שר האוצר. בעיניי הוא התחיל משהו טוב, המלחמה הזאת על ההסכמים הקואליציוניים המנופחים, אני לא יודעת כמה פוליטית זה נכון לו, אבל ציבורית זה כן נכון לו, כי האנשים רוצים לראות שמבטלים. בדיוק, וזה מלחמה עבודה, אגב, הוא לא יצליח. הולכים על שתי חזיתות. העניין של החברתי-מדיני, אני חושב שרוב... היינו חלוקים, אבל העניין עם ההסכמים הקואליציוניים זה טוב לו. הוא נראה כמו אביר הציבור שנלחם עבור הכסף הציבורי ומנסה להימנע משחיתות שלטונית. זה ממש ממש טוב לו. אגב, זאת מלחמה עבודה כמובן, כי מן הסתם רק יפרסו שם את כל ההשלכות האלה לשנתיים, אבל עדיין זה מצוין. היית אומר לו לקיים, לנסות לחבר את ראש הממשלה במאבק על התקציב? כי לא נראה שהם עומדים בסתירה, נראה שהם... לא, הם ביחד, כי גם נתניהו מבין שאם אין לו רוב על התקציב, הממשלה נופלת והולכים לבחירות, והוא לא רוצה את זה. אבל לכן נתניהו גם הולך על חבל דק, מצד אחד הוא נתן לחרדים את הכסף, מצד שני הוא בונה עליהם כאופציה לקואליציה הבאה. ולכן בעצם הם שניהם חייבים ללכת ביחד, גם יש ביניהם תמימות דעים, לא להעלות יותר מדי את הגירעון, לא לקצץ יותר מדי בתקציב, לא להעלות מיסים, שניהם בעצם באותו עניין. יש לי עוד רעיון בשביל לשפר את התמיד שלו. תראו, מעשים זה בסדר וזה חשוב, חשוב גם הפרספציה ואיך הדברים מתקלים בציבור. אני רוצה אותו בדברים הקטנים. פתאום יש איזה מישהו שרעב ללחם, פתאום יש איזה אוכלוסייה מסוימת, פתאום שיש את צריכה. כלומר, שיעלה ויגיד, סידרתי את זה. לפיד עשה את זה קצת בקדנציה קודם, אני חושב שזה טוב ציבורי, זה גם טוב כמובן עניינית. גם הנושא הזה, למשל, של סייעת נוספת לכיתות, שינקוט עמדה ודווקא ויעזור לבנט בדבר הזה. יעשה את הדברים שלא עולים הרבה כסף. הוא נתן את זה נראה. זה נראה כאילו שאתה כותב את הטקסטים לארץ נהדרת בעניין החברתי. בואו נראה איך ארץ נהדרת כרגיל מזהה את הבעיה. אני גאה להציג בפניך את הפרנדבוק. זה בעצם האפליקציה היחידה שמזהירה אותך רגע לפני שאתה מחרב לחבר את הקומבינה. מה זאת אומרת? בואו ניקח דוגמה, נגיד, את הנושא של תמלוגי הגז. אוקיי? תמלוגי הגז. נושא חשוב, נכון? הגז של כולנו. מה זה, צריך לטפל בזה, זה לא לעניין, נכון? אז אני מפעיל את הפרנדבוק. הופ. איי, איי, איי. מה זה אומר? יש לי שם חבר. תבין? וזה לא נעים לפרק מונופול לחבר. טפל לי בבנקים, בבקשה. בבנקים זה חשוב. איי, איי, איי. עכשיו יש לך חבר. ידידה, הקספרית. הלכתי פעם להפשיט שם כסף, והכספרית הייתה נחמדה אליי, אז ככה הייתי ידדנו, נהיינו חברים טובים. מה רק, כחלון, אתה הבטחת להיות שר חברתי. חברותי. שר חברותי. בעניין הזה, אתה הזכרת את זה. יש לו את אלאלוף, חבר כנסת בסיעה שלו, יש לו את דוח העוני, להילחם על דוח העוני. בוודאי. או שזה עוד פרויקט. בוודאי, הוא כבר נלחם 800 מיליון שקל מדוח העוני בהסכם הקואליציוני, יומומשו בכל שנה, לעשר השנים הקרובות. השאלה היא, משה, אם יקצצו לחרדים, מה יקצצו גם בדוח העוני, גם בעלאת שכר חיילי החובה, גם בעלאת קצבאות הזקנה? גם בקצבאות הילדים? אתה קרוב לעוני כמובן, אז אתה תטפל בעניין הזה של תקציבי העוני, ועדת אלאלוף, ואיך הוא פותח אולי במרכאות חזית נוספת מול הציבור? תראה, הכחלון... חושב, he's doing the right things. הראש שלו במקום הנכון, הוא עושה דברים הטובים. הבעיה שלו לדעתי היא בעיקר תקשורתית, התנהלותית. אין לו בעיה של מה לעשות או איזה אג'נדות לאמץ. הוא חושב נכון, הוא רוצה לעשות דברים נכון, יש לו באמת רצון טוב.
יש ויכוח אם יש לו מספיק כוח פוליטי לעשות את זה. אני חושב שישפר את ההתנהלות התקשורתית שלו, יופיע יותר, ישים את הדגש על הדברים הנכונים, וזה באמת דברים שהם לא קולוסליים. אני חושב שיוכל לשפר משמעותית את מצבו, ופעם הבאה שנעשה עליו סקר, אולי נראה אותו במצב יותר טוב. שרונה, סיום, 20 שניות. אז אני חושבת שבאמת, כמו שאמרת, צריך לשנות אסטרטגיה תקשורתית, ובעיקר להציג חדשנות בדיור, כי עד כה לא ראינו תוכניות חדשות, וגם לא ראינו עדיין תוצאות, ולא אין מהימי חסד כמו שהיה לשר האוצר הקודם לפיד. אני חושבת... חוזרת בעניין ההרחבה המדינית לכיוון? לא, כי אני חושבת שהוא לא צריך להפוך את זה לדגל, את העניין המדיני, אבל הוא כן צריך להשמיע התבטויות. בכל זאת, חבר קבינט, שר אוצר, רוצה למצב את עצמו כמנהיג קדימה, ומעבר לכך, אני חושבת שלכחלון... את השרה המדינית של כחלון. אין שום בעיה, אני חושבת שלכחלון יש נכס, וזאת הנחמדות הכחלונית המפורסמת שלו, וצריך להוציא אותה החוצה, הוא צריך להיות יותר בחוץ. אני חושב שהציבור גם מחכה למשהו יותר מנחמדות תוצאות. יש סיכוי בחודשים הקרובים שנראה משהו בדיור, כי כולם מסתכלים. הדיור זה לא עניין שהמחירים ירדו תוך כמה חודשים, לפחות שנה, שנה וחצי, אפילו שנתיים, אבל צריך לראות את המגמה. והמגמה גם תושפע מהאווירה הציבורית. ברגע שהציבור רץ לקנות דירות כי הוא בלחץ, המחירים לא ירדו כל כך מהר. יש לנו סיכוי בכלל שמשהו טוב יקרה איתו עם כל העצות שאנחנו עושים לו עכשיו? הוא צריך להמשיך להילחם בין אם יצליח בין אם לא יצליח, כי הוא win-win situation. הוא צריך לנסות לייצר לעצמו רוב קוניונקטורלי במליאה לדברים שחשובים לו, בין אם זה תקציב, בין אם דברים אחרים, גם אם זה לא מהקואליציה, ולשפר את העניינות לתקשורתית, יעשה את זה, אני חושב שיצליח. אנחנו יורדים עם חבילת עצות, אבל באופן כללי זה גם דיור, גם תקציב, הרבה להופיע, לצאת לציבור, ולפי דעתי הרבה להתפלל גם. תודה רבה. תודה.